היי כולם, אז עודד ביקש ממני לעשות לכם הפעלה קטנה בכיסאות של הטנק, ואני חושבת שזה רעיון מגניב ממש, אז בואו נתחיל. אם אתם יכולים תורידו נעליים, תשימו את הרגליים על הרצפה של הטנק, אם לא תישארו עם. אנחנו נתחיל מכמה מתיחות עדינות, להתכופף למטה, לתפוס את הקרסוליים ולמתוח את הגב כלפי מעלה, להחזיק ל5 שניות ולהרפות. לנסות להדביק את הבטן לירכיים, אפשר טיפה לפתוח ולפתוח את החזה, ללחוץ בעדינות עם הידיים כלפי הברכיים שאני עושה עכשיו, ושוב אנחנו נמתח, לתפוס קרסוליים, למתוח את הגב ולהקשיט, ללחוץ את הידיים אל הברכיים. פעם אחרונה. הקשתה. להזדקף, לתפוס את המרפקים מעל הראש. אם אי אפשר, אפשר לשים את המרפקים ממש מול המצח ולמתוח מרפק אחד גבוה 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 לשמיים ל5. וצד שני. צד ראשון שוב, 5 שניות. צד שני. פעם אחרונה אנחנו נעמיק את המתיחה, אז מי שיכול ייקח את היד, מי שלא, שימו את היד על הכתף הנגדית ותנסו להגיע עם היד השנייה לרצפה בלי להתכופף קדימה. אפשר ממש להישען אחורה, להרגיש את המתיחה. שוב, כאן זה יותר אפקטיבי, אבל כמה מקום שיש לכם. וצד שני, או פה, או פה, או פה. בואו נחזור למנח ישיבה זקופה. שימו לב שאתם לא רוצים להיות שפופים. זה קצת מרגיש כאילו להוציא את הישבן החוצה. וכאן אנחנו רק נרים רגל ונניח מעל הברך. מהכוח של הרגל שלי אני אנסה להניע את הברך לרצפה. 10 פעמים, יש לנו עוד 3, 2, 1, רגל שנייה, מניחים, 1, 2, 3. רגל ראשונה, שוב, אני תופסת אותה, מנסה לשים אותה בתוך המרפק. אם אתם לא מצליחים בתוך המרפק, איפה שאתם יכולים ממש להחזיק את הרגל כמו תינוק ולנדנן אותה. הראש נשאר כל הזמן קדימה. אנחנו נעשה את זה במשך כדקה. שוב, המנח האופטימלי הוא כאן. גב זקוף. לנשום נשימות עמוקות. יש לנו עוד חצי דקה. בינתיים מוקצים אותי פה. עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, בצד שני. תופסת את הרגל, שוב, איזה עומק שאתם יכולים. רק לדנדן את הרגל. להשאיר את המבט ישר, ראש קדימה, אפשר גם לעצום עיניים אם בא לכם. ככה. סליחה שאני זזה, פשוט המקלות של הכיסאות כואבות לי בעצמות. עוד חצי דקה.
20 שניות. יש פה דיה שחורה מעליי, בגלל זה אני מסתכלת למעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. להוריד את הרגל. להימתח למעלה. אם אתם יכולים בידיים ישרות, מה טוב. אם לא, ידיים כפופות. להימתח ולהוציא חזה. ולהרפות. נעשה עוד 2 כאלו. כשאתם נמתחים פנימה מכניסים אוויר. כשאתם מרפים מוציאים אוויר. מתחילים, מכניסים. מוציאים. מעולה. נקסט, קצת פיתולים לגב. נתחיל ממתיחה. תתפסו את המשענת של הכיסא ואת האגן הנגדי שלכם. וכאן, או את הכיסא עצמו מצד שני. כאן אני ממש רוצה למתוח ולהסתכל מעבר לכתף. צד שני, תופסת את המשענת של הכיסא, או את עצמי או את הכיסא עצמו, ומותחת. ועכשיו נעשה את אותו דבר רק בצורה דינמית. עכשיו אנחנו נעשה 10 חזרות לכל כיוון. פעם 5 ראשונות מבט למטה, 5 שניות מבט למעלה. אתם תרגישו שזה קצת שונה. נתחיל בצד שמאל. אז אני שמה את הידיים פה, המרפקים יחסית צמודים עליי, אבל הכל רפוי. וכאן אני רק רוצה לעשות סיבובים לצד שמאל. אנחנו מתחילים עם המבט למטה. וזה 5 ומבט למעלה. 1, 2, 3, 4, 5. בואו נעשה את זה שוב שכולם תהיו איתי. 1, 2, לאותו צד. 3, 4, 5 ולמעלה. 1, 2. זה רק המבט משתנה. 5. צד שני, מבט למטה. 1, 2, 3, 4, 5. למעלה. 1, 2, 3. מרגישים את ההבדל? 4, 5. בואו נעשה את זה שוב למטה. 1, 2, 3, 4, 5. ולמעלה. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי. נשענת על המשענת של הכיסא. ומיישרת רגליים כמה שאני יכולה קדימה. פלקס ופוינט. פלקס ופוינט. משאירה פלקס. וכאן אני רוצה להרים רגל אחת למעלה ולהוריד רגל שנייה. אם זה כואב למישהו מכם בגב, אל תעשו. ואם אתם לא יכולים ליישר את הברכיים, אין בעיה, רק תעשו ברגליים כפופות. זה יהיה פחות קשה, אז אתם יכולים להוסיף קונטרה עם הידיים, ככה. זה מאוד דומה, אתם פשוט מתנגדים מהידיים. עוד טיפה. אוקיי. אנחנו נעשה קצת תנועתיות לעמוד השדרה. אז ידיים על הברכיים, לשאוב את הבטן פנימה, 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 לדחוף את אמצע הגב כלפי המשענת ולהוציא חזה החוצה, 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 ממש למשוך את הברכיים, למשוך, למשוך, למשוך מהברכיים והפוך, פנימה, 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 לעגל את כל העמוד שדרה והחוצה וקצת יותר מהר כדי להתחיל להניע את העמוד שדרה. גם הראש, גם הצוואר משתתפים. עוד 3. אוקיי. תרגיל אחרון, קצת בשביל שימוש של כל הגוף. אז אני אשאף עם יד נגדית לרגל, כמה שיותר נמוך שאני יכולה, והפוך כמה שיותר גבוה. ונמוך כמה שאני יכולה.
וכמה שיותר גבוה. אפשר לעשות את זה משהו כמו בין 7 ל10 פעמים. כמובן, אם יש לכם מקום, תחשבו ממש כאילו אתם רוצים להגיע לאיזה ספר או כוס שמונחת מאחוריכם, או לתת איזה כיף ככה לקרחת של חבר שלכם. צד שני. אז פה אני ממש שואפת כאילו לגעת עם המרפק ברצפה, אם אני יכולה. אוקיי. עכשיו, למי שיש את האופציה, ממליצה לתפוס את מה שמעליכם וקצת להרים את כל הישבן מהכיסא. אם אין לכם, אפשר לעשות את אותו דבר בלדחוף, אם זה את המשענת, או אני ממש שמה את הידיים פה על הבסיס של הכיסא. אז דוחפת את עצמי, הישבן טיפה מתרומם, זה נראה ככה. אתם רואים ממש הישבן טיפה מתרומם, ואני מאפשרת לעמוד השדרה טיפה להתארך. הכי טוב זה אם אתם יכולים למשוך משהו מעליכם. רק להחזיק את זה לכמה שניות ולהרפות. מקווה שזה נתן לכם קצת מענה לישיבה הממושכת. תמשיכו לשמור עלינו, תמשיכו להיות אמיצים. אין לי מילים להגיד תודה על כל מה שאתם עושים. בשבילי, בשביל חברים שלי, בשביל כל אזרחי עם ישראל. תשמרו על עצמכם, תשמרו אחד על השני, תחזרו הביתה בשלום. המון אהבה.